כמעט מאחורי כל מצבה יש סיפור מרתק. בית הקברות משמש עדות למה שהיה. היה לה לפני המלחמה 7 שנים חבר, ממש חבר, שהוא התגייס לצבא הפשיסטי, כי הוא לא היה יהודי. והוא היה טייס. היא באה לרב ורצתה להתחתן. ואמר לה, את יצאת מדעתך עכשיו להתחתן, וההורים שלך בכלל, את לא יודעת מה איתם. הוא הציע לה לעלות לסלווינו. ביקור בבית הקברות הטמפלרי בחיפה מחיה תקופה מרתקת של המחצית השנייה של המאה ה-19. בתקופה זו הגיעו הטמפלרים לעיר חיפה. הטמפלרים הם קבוצה של נוצרים גרמנים. הם האמינו כי עליהם ליישב את ארץ הקודש כדי לקרב את הגאולה ולהביא את המשיח. הקימו בעיר את המושבה הגרמנית כביתם הקבוע. בקצה המושבה ליד הים נמצא בית הקברות הטמפלרי. רעש רכבות מסביב, שעון מכוניות, ולפתע פינה שקטה ומנותקת מהמולת העיר. היה לבית הקברות עם חוקר ארץ ישראל וחיפה, יגאל גרייבר. כזכור, הטמפלרים מגיעים לפה, הרדק והופמן, באוגוסט 1868, ומתיישבים בחיפה, המושבה טמפלרית הראשונה. מאחורי כל מצבה מסתתר סיפור אנושי. כל מצבה מבהירה לנו פרק בהיסטוריה הטמפלרית. המצבה הראשונה לזכר אותם צעירים שניסו להיאחז בקרקע בעמק ישראל שנה לפני בו הגל הראשון של הטמפלרים. מספר צעירים טמפלרים עלו לבד, כ-20-30 איש, כולל משפחות עם ילדים, ומתיישבים בעמק ישראל. אבל עמק ישראל באותה תקופה ביצות, קדחת, ו... למעלה ממחציתם, כולל ילדים, מתים מהקדחת. זאת המצבה לזכר המתיישבים הראשונים שרובם מתו בקדחת בעמק ישראל, והיא הייתה בשדות בית לחם הגלילית, כמעט והלכה לאיבוד בסופו של דבר. המצבה הועברה לבית הקברות הטמפלרי בשנות ה-70, חודשה ושופצה. בואי נראה את משפחת שומאכר. ממנהיגי הקהילה הטמפלרית בחיפה הייתה משפחת שומאכר. האב יעקב ובנו גוטליב. אנו מגיעים לקברם של יעקב ואשתו ג'ולי בבית הקברות הטמפלרי. יעקב היה סטט ואדריכל ושותף מרכזי בתכנון המושבה הגרמנית ובבניית בתיה. יעקב שומאכר נולד בטופינגן בדרום גרמניה ב-1825.
והיות ועלייה לארץ ישראל התאחרה כמו טמפלרים אחרים, הוא היגר לארצות הברית. וזמן מאוד קצר אחרי העלייה לחיפה, 1868, הוא מראשי הקהילה, שלב מסוים הוא גם נראה ראש המושבה, והיות והוא מארצות הברית, הוא גם בעל נתינות אמריקאית, הוא ממונה פה גם לסגן הקונסול האמריקאי. ונעבור לראות את בנם המפורסם. גוטליב, שנולד בזנסוויל, אוהיו, בן 10 שהם מגיעים לפה, אבל יקים מתכננים קדימה. והוא רוצה לשלוח את גוטליב ללמוד בטכניון של שטוטגרד, ללמוד הנדסה ואדריכלות. אבל בשביל זה הוא זקוק לכסף. יעקב שומאכר מתחיל לצייר ציורים של חיפה ולשלוח למכירה בגרמניה. למשל, ציור של המושבה הגרמנית של יעקב ב-1877. אנחנו רואים את המושבה הגרמנית על כל הבתים והמבנים והמתקנים. זאת תחילת המושבה, היה רחוב אחד שנקרא קרמל שטרסה. אנחנו רואים את מפרץ חיפה, פה זה אזור שכונת בת גלים של היום ורגלי הקרמל. ציור נוסף שהוא למעשה כמו סרטוט, ממש מפה. אנחנו רואים פה את רגלי הקרמל למעלה, את שפת הים למטה, והנה הרחוב הראשי קרמל שטרסה. ולמעלה מחבר אותם רחוב הגפן, על שם אותם 400 דונם של גפנים שהם שתלו פה. כנראה שהציורים נמכרו לא רע בגרמניה, והוא חסך כסף, ושגוטליב מגיע לגיל 18, הוא אכן נשלח ללמוד בטכניון בשטוטגרד, הוא לומד הנדסה ואדריכלות, איש מוכשר בצורה בלתי רגילה, כמו אביו, דרך אגב, שגם היה איש מוכשר מאוד, והוא כל כך מוכשר שהעותמנים ממנים אותו כמהנדס עיריית אקו, העיר הכי גדולה בצפון הארץ. הוא גם היה ארכיאולוג חובב אמנם, אבל היה יותר מקצוען מהרבה ארכיאולוגים אחרים, חפר במגידו, ברמת הגולן, בהרבה מאוד מקומות אחרים. ביתם של בני משפחת גוטליב הפך לבית הקונסוליה של ארצות הברית. התפקיד עבר לאחר מותו של יעקב לבנו גוטליב שומאכר, והבית נשאר בית הקונסוליה עד 1904. כשגוטליב גר בבית, נולדו לו 9 ילדים, הוא הוסיף אגף נוסף. הוא היה נשוי למריה לנגה, ביתו של מורה בית הספר, שגר בקומה השנייה של בית העם, שם גם היה בית הספר. ביתו של גוטליב, אחת מבנותיו, נלי מרצ'נקובסקי, כתבה ספר שנקרא גשם משמיים בהירים. ובו סיפרה על משפחתה המיוחדת, על חייה. נלי גרה על הקרמל עד יום מותה. ב-1885 מגיע זוג גרמני מאוד עשיר וחסוך ילדים לביקור צליינות בארץ הקודש. כנהוג באותם ימים הם מגיעים לחיפה, נוחתים פה, סוחרים כרכרה עם עגלון ומתחילים בדרך הצליינות. הזוג הזה, פון באומוורט, הוגו ואשתו ברטה, הם גרמנים, טמפלרים, עשירים. בדרך לנצרת, הוגו נפטר באופן פתאומי. לא יודעים אם הוא קיבל התקף לב, או הפגישה עם ארץ הקודש השפיעה עליו, או החום הנוראי. בכל אופן הוא נפטר, מסובבים את הכרכרה וחוזרים לחיפה. סגן הקונסול כאן בחיפה, פריץ קלר. צריך להבין את חיפה של סוף המאה ה-19. הטמפלרים יושבים פה למטה, על ההר,
במיוחד באזור סטלה מאריס ומזרחה, הכרמליטים, שהם תחת חסות צרפת. וכפי שאנחנו יודעים, צרפת וגרמניה לא בדיוק אהבו אחד את השני, לא רק אז, כולל היום. ופריץ קלר כל הזמן יושב פה ומסתכל על הכרמל, הוא מת לקנות אדמה להתיישבות טמפלרית על הכרמל. רק אין לו כסף. נחזור לזוג, הם מגיעים לחיפה, וכמובן פונים לסגן הקונסול, פריץ קלר, שיעזור בכל שלבי ההלוויה וכן הלאה. ו-to make a long story short, ברטה נהייתה המאהבת של פריץ. פריץ נשוי, יש לו משפחה. וכפי שאמרתי, אישה מאוד מאוד עשירה, ואז בזכות כספה הוא מצליח לראשונה לקנות אדמה על הכרמל, אזור מרכז הכרמל של היום, או אז זה נקרא קרמלהיים. עכשיו צריך להבין, הדבר הזה כמעט גורם לפרוץ מלחמה. הצרפתים, הכרמליטים שהם תחת חסות צרפת, מתלוננים, וצרפת שולחת ספינות מלחמה. פון ביסמרק צריך לפנות ישירות לאפיפיור כדי שירגיע את הצרפתים שלא תפרוץ מלחמה עקב קניית האדמות על הכרמל. ואז הוא בונה, היום זה ברחוב קלר, ברטה בונה את הבית שלה, והיא בונה לידו בית קטן שפריץ מארח שם את כל ה-VIP שמגיעים. היום זה מכון שום אחר של אוניברסיטת חיפה. בית קברות קטן, אבל עוד פעם, כמעט מאחורי כל מצבה יש סיפור מרתק. היום אני מטיילת במושבה הגרמנית היפה והמתוכננת, חושבת על סיפורם של הטמפלרים, כמה שונה תחילתו של הסיפור מסופו, ועד כמה בית הקברות משמש עדות למה שהיה. Che bella cosa è una giornata al sole, l'aria è serena dopo la tempesta. L'amore è lo zucchero della mano caffè della vita. Ahava זה הסוכר של הקפה המר של החיים. אמא שלי נולדה במילאנו באיטליה, והיא גדלה בבית ספר לא יהודי, ויום אחד סילקו אותה מבית ספר וגם את אח שלה. נפלה גם טילה לבית, והם היו צריכים לעזוב את הבית. היא נותרה לבדה לאחר המלחמה, ויצאה להדריך בסלווינו את הילדים היתומים. אבא שלי נתנו לו שליחות להיות מדריך הספורט בסלווינו. אז הוא מדריך הספורט, היא המטפלת, ונהיה ביניהם רומן. הסיפור הקצר הזה על נוגה דונאט, המופיע בסרט ילדי סלווינו, רחוק מהסיפור המרגש המלא. עתה התקבצו שלושת ילדיה, ניר, נביה ואדי, לשפוך אור על הסיפור המלא. הסבתא והסבא ואימא שלנו ואחיה, עם ההתקדמות של המלחמה והתקרבות שלה למילאנו, הם ברחו לכפר קטן, לא רחוק ממילאנו, והתחבו שם. באיזשהו שלב, מישהו כנראה הלשין שהם נמצאים שם, ובאו מהמשטרה הפשיסטית, באו לעצור אותם. בעלי הבית הכביעו. את אמא שלי, העלו אותה לעליית הגג, הכפיעו אותה שם. וסבא וסבתא שלנו, והדוד, אלברטו היקר, נשלחו לברגן בלזן. הם נשארו בחיים כי הם היו אזרחים טורקים. הסבא, ההורים שלו שלחו אותו ממילאנו לאיסטנבול, לחפש קלה. ולגרמניה היה הסכם עם טורקיה שלא לפגוע באזרחים טורקים. אז הם השאירו אותם בחיים, בברגן בלזן הם היו אגף שנקרא אגף אינטרנשנל. אמא שלנו לא ידעה עליהם כלום כל התקופה הזאת, כשכל מה שעכשיו הוא סיפר. עוד באותו לילה
הבריחו אותה לכפר שכן. כי הם פחדו שיחזרו. כן. הם ידעו שיש עוד מישהי, הם דפקו בדלת. סיפור ההצלה, כי בעצם הם דפקו בדלת של השכנה והזאת שהחביאה אותה בעליית הגג. זה לא היה באותו בית. וזה היה בדירה ליד, והיא פתחה את הדלת, והם אמרו לה, אנחנו יודעים שהיא פה. ואז היא אמרה, לא, היא לא פה, והם אמרו לה, אם היא לא פה, אם אנחנו נמצא אותה, אנחנו ניקח גם אותה. אז היא אמרה, אין בעיה, תיקחו גם אותי. והם חיפשו ולא מצאו, כי היא הייתה בעליית הגג, אבל אמא שלי שמעה את כל הדבר הזה. וזהו, ואז הם הלכו, והחברה שלה חשבה שהם יחזרו, כי הם ידעו שקיימת עוד מישהי, היה להם רשימות. אז הם הבריחו אותה עליה. בקיצור, היא התחבאה כל המלחמה, עד סוף המלחמה, בכפר שכן, אצל אותה משפחה, ההורים או לבחורה שאדי דיברה עליה, ובסוף המלחמה היא חזרה למילאנו, הבית שלהם היה חצי הרוס, ההורים לא היו, האח לא היה, לא ידע מה לעשות, הלכה לרבי של מילאנו, ושאלה אותו מה לעשות. היה לה, לפני המלחמה, 7 שנים חבר, ממש חבר, שהוא התגייס לצבא הפשיסטי, כי הוא לא היה יהודי. והוא היה טייס. עכשיו, זה היה טרגדיה, כי במלחמה היא לא יכלה לשמור איתו על קשר, הם אולי שמרו קשר מכתבים, אבל הם חשבו להתחתן. הוא נפצע, הוא היה פצוע, הוא נפצע במלחמה, אז הוא לא חזר לשירות, ואז יצא להתאפשר להם להיפגש. נפגשה עם אוסקר, והוא הציע לנישואים. שהיא באה לרב ורצתה להתחתן, רצתה לבקש ממנו רשות. שקלה להתחתן עם האוסקר. רשות, אם הוא יסכים, אפילו היא סיפרה לנו, כי לא ידענו על אפשרות כזאת, שאפשר לחתן יהודייה אם לא יהודי, מחוץ לבית הכנסת. היה סיפור כזה. זה מה שהיא סיפרה לנו, ואז היא שאלה אותו אם הוא יסכים לעשות כזה דבר. שיש לה חבר המון שנים והם שוקלים להתחתן. באותה תקופה היא עדיין לא ידעה כלום על ההורים שלה ועל אחיה. אז הרבי הסתכל עליה ואמר לה, את יצאת מדעתך עכשיו להתחתן עוד עם מישהו שהיה טייס בצבא הפשיסטי? זה לא נראה לי, וההורים שלך בכלל את לא יודעת מה איתם. אני מציע לך משהו אחר. ואז הוא הציע לה לעלות לסלווינו ולתרום את חלקה שם בעזרה, ובינתיים להשהות את הרעיון. בכפר סלווינו שבערי האלפים הקימו חיילי הבריגדה בתום המלחמה בית חם ל-800 יתומים יהודים ששרדו את התופת. יחד עם מדריכים צעירים מסורים שיקמו את הילדים והכשירו אותם לקראת עלייה לישראל. לשם נשלחה נוגה כמטפלת ומדריכה. שם פגשה והתאהבה ברובן, מדריך הספורט. ומה לגבי אוסקר, החבר הלא יהודי? באחד הימים באה למילאנו לבשר לו על ההחלטה שלה. הוא לא התחתן מעולם. אני לא שמעתי עליו בילדות אף פעם. זהו, לא היה ברקע בילדות שלנו, שמענו עליו רק אחרי. שמענו עליו כשהיינו כבר נשים קטן, נשים צעירות. אני חייב להוסיף עוד משהו שהוא פיקנטי בהקשר הזה. כן. אחד הגורמים לזה שהיא החליטה בסוף לעזוב את אוסקר ולהתחתן עם החייל הישראלי הברבר, הייתה שבנעוריה משרתת שעבדה אצלם בבית לקחה אותה איתה לקורת בקלפים או בקפה או whatever, אחד מהדברים האלה. ואותה קורת בקלפים אמרה לה בין השאר, את תתחתני עם מישהו שיבוא מארץ רחוקה ו... תלכי אחריו, וזה ישב לה פה. וכשהיא פגשה את ראובן, את אבא שלנו, עם כל ההתלבטויות שהיו לה, היא לא יכלה לשכוח את מה שאמרה לה אותה קורת בה, וזה מה שהכריע את הכף בסופו של דבר. אפילו היא אמרה לה שיהיו לה 3 ילדים. היא אמרה לה, את תתחתני עם מישהו שיבוא מעבר לים, ובעתיד יהיו לך 3 ילדים. זה נשאר לה חרוט בזיכרון. אמא שלנו הייתה אישה מאוד מאוד מיוחדת, ואם אני צריכה משהו לספר עליה, זה שכל דבר היא ארזה לעצמה בצורה חיובית. בשנת 2004 נסעה המשפחה לאיטליה למסע שורשים. זו הייתה הזדמנות לפגוש ולהעניק תעודת הוקרה לארנסטינה, חברת הילדות של נוגה שהצילה את חייה. החברה של אמא שלי, ארנסטינה, שהייתה בגיל של אמא שלי, בת 20, והיא דפקו לה בדלת והיא אמרה, תיקחו אותי, היא לא פה,
ואחר כך הבריחה אותה למקום אחר. בעצם רצינו לנסוע בטיול השורשים, לתת לה חסידי אומות עולם, והיא לא רצתה. היא הייתה בקשר עם ארנסטינה במשך השנים. אנחנו נסענו בטיול השורשים, לתת לה כבוד ולהגיד לה תודה על זה שהציל את החיים שלי. היינו בשוק כי דמיינו איזה מישהי כפרייה שאימא שלי תמיד סיפרה מהכפר, מהכפר, וקיבלו אותנו באיזושהי חווה מטורפת עם בריכה סוסים כאלה וסוסים. וקיצור, מאוד מאוד עשירים, והיה לנו ממש הרגשה של מאוד כבוד, עמדו שם מלצרים ככה עם המפיות ככה. הצילה לה את החיים. ואז נתנו לה תעודה, האישה הייתה מאוד מיוחדת. וכל הילדים שלה באו לראות את מי הצילה. ילדים ונכדים. ילדים ונכדים, היה אירוע מאוד מיוחד. כניסה שבה הם הצטלמו שהם היו צעירות. זה הבית שבו ארנסטינה הצילה את החיים של אימא. חברות ואומץ. כך קונתה בטלוויזיה האיטלקית הכתבה ביום השואה על ההצלה של ג'ני הלואי נוגה על ידי ארנסטינה. Discriminazione e deportazione, solidarietà e resistenza. Dal ricordo di due amiche di Pandino in provincia di Cremona, ricostruito in parte dai... וזו לא הייתה צורת התיעוד היחידה באיטליה של הסיפור. על יום אחד אני קיבלתי אימייל ממישהי באיטליה שכתבה לי שהם רוצים לעשות ליום השואה 2019, הם רוצים לעשות אירוע בכפר בפנדינו, והם רוצים למקד את האירוע הזה בסיפור של הצלתה של אימא שלנו. ואכן בינואר 2019 הם ארגנו את האירוע הזה, הזמינו את כל המשפחה שלנו מרחבי העולם, והם עשו אירוע מדהים, שבעיקרון הם הרימו הצגה שלמה שמספרת את הסיפור של הצלה של אימא שלי. אנחנו בכלל גם לא ציפינו. חשבנו שיגידו שראשת העיר תעמוד ותדבר, תגיד תודה, אבל גם כבר שנכנסנו, הבנו שזה הולך להיות משהו מדהים, כי הייתה תמונה של אימא שלי עם ארנסטינה בענק, ולסטלה הכוכב שהגיע מאיטליה לישראל, ככה הם קראו לה הצגה. באיטליה, כשאימא נולדה, קראו לה אוג'ניה. אוג'ניה כהן, ג'ני בקיצור, ואבא שלי, כשהוא פגש אותה, הוא באחד מרגעי הרומנטיקה שלהם, מסתכל על הכוכבים, הראה לכוכב ואמר לה, את יודעת איזה שם נקרא לך בישראל? והוא נתן לה בעצם את השם נוגה. אבל הוא גם שיחק עם האותיות של אוג'ניה, כי זה כן. נמצא בתוך אוג'ניה נוגה. איתנו פשוט והתרגשנו כל כך, והיינו שם עם כל המשפחה המורחבת, כולל הילדים שלנו, כל מי שהגיע והנכדים של... הנכדים של אימא והנינים של אימא, והייתה התרגשות גדולה, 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 פשוט לא ידענו למה אנחנו באים. הייתה שחקנית צעירה ששיחקה את אימא שלי בצעירותה, ושחקנית מבוגרת ששיחקה את אימא שלי בתור מבוגרת. המבוגרת לקחה את הספר של אהרון מגד, ומתוך הספר היא יצאה לסיפור החיים, ואז הצעירה נכנסה. אחר כך הציגו את ההצגה הזאת בכל מיני מקומות באיטליה. וזה כל כך יפה שילדים איטלקים ממש שיחקו את ילדי סלווינו. היו עם התלבושות של פעם, עם הכובעי ברטה האלה. אנחנו גדלנו עם הסיפור של סלווינו ברקע. שזה עם ילדי סלווינו, כן. שלי, היא קרה להם הילדים שלי. היום אנחנו הולכים לילדים האלה, מחר אנחנו הולכים לילדים האלה, כולם הילדים שלי. כאילו היינו שלושה ילדים, אבל היו לה עוד מלא ילדים ברקע. והשתמשו במושג הזה, הייתה כמו אימא בשבילי. קראו לה ממינה. ממינה. קראו לה שם. Nella casa deserta ed oscura, una bimba piangendo se sta. Piange, prega e ha tanta paura, non ritorna ancora, non ritorna ed ella l'attende con la pena più grande nel cuore. Prega per me, mammina. Grazie, mammina. Dai.
ciel dove sei tu. Pensa alla tua bambina che ha messo un mollaggio. Bambina mi lascia qua sola, né più giammai mi consola. Oh, se potessi, mamma, venir lassù con te. Prega per me, mammina, dal ciel dove sei tu. היא הייתה אישיות מיוחדת במינה, שסיפור החיים הלא פשוט שלה בעצם הפך אותה לאישה שרואה הכל באופטימיות, תמיד רק את הטוב, רואה בעולם רק את הטוב, רוצה לעזור לכולם. הייתה בה המון סלחנות, סלחה לכולם. אני עושה את התנועה הזאת, היא חיבקה פשוט את כולם. Lo potrei posare su biondi capelli quando nuda d'oro carezzerò questa piccolissima serenata con un fil di voce si può cantare con innamorato innamorato la susurrerà